מתרגשת. מלא זמן לא עשיתי כאילו קולאב. קולאב מטורף. זה הקולאב של השנה. קולאב הו. היי גייז! מה קורה? מתרגשת! תחליט ניסו. היי גייז. פעם ראשונה בערוץ. יו, איזה כיף, אני הכי גאה להיות פה בעולם. וואו, צבא אופן כללי אתה קצת יהיה. ומיכל בפעם השנייה. היי, גם אני גאה להיות פה. אני עשיתי סרטון פעם, קראתי לו גם אני גאה. אני יודע. נכון, ראיתי, כן. אני בקשיט. אז גם אני גאה. גם אני בקשיט. גם אני בקשיט. אני בקשיט עוד מההתחלה. וואלה, היא בקשיט? שבע שנים אנחנו מכירות אז. אני בקשיט 4 שנים. זהו. היום הזמנתי את החברים הטובים שלי לערוץ שלי לנסות יחד איתי ממתקים קוריאנים. BTS. יש לי שקית ענקית. השקית היא מאיסטנבול. שם היה הקונקשן. אני יכול ראשון? בטח. בוודאי. אם יש מישהו שחייב להיות ראשון, הוא חייב להיות ניסו. זה מילה באנגלית שכתובה? כלום. כל הדברים האלה מילה. אני הנחתי שזה מרשמלו. כן, כן, מרשמלו עם מילואים. לפתוח כאילו? בוודאי. לא, תאכל את השקית. זה יותר קשה ממה שחשבתי שזה יהיה. כן, חלק כזה. חיים. זה בזוקה? מה זה? לא, זה מין החלאה של מרשמלו. מרשמלו וסוכרת גומי. זה טופי. וגומי. ימי. זה טופי. טעים. אז מה זה בא לי טוב? זה טעים, טעים, טעים. מה, אני יכול לגמור אחד כזה? או, זה לא קשור. את זה ממש, ממש רציתי לנסות. אומייגאד, זה כאילו כזה מקלות גבינה, נכון? זה נראה לי כמו פרצל בטעם גבינה. יואו, קוריאה מושלמת, בא לי לנסוע לקוריאה. גם אני, את לא מבינה כמה בא לי. בוא ניסע ביחד להופעה של BTS. את יודעת כמה זה עולה? הלוואי, אם את זה וואו. וואי, יש איזה ריח של גבינה. כן. קצת חזק מדי. אומייגאד, זה קצת מריח כמו אוכל של ג'סי, הכלבה שלי. לחיים. לחיים. בעזרת השם שנחיה בסוף. דווקא טעים. וואו, איזה מוגזם. זה כאילו מתוק. זה מלא גבינה. זה גם גבינה וגם מתוק. אה, גם גבינה באמצע. טעים. אני החלטתי שכן. זה טעים, יש לזה תת ריח מסריח. נכון. ערך מתוק. יש לזה תת ריח מסריח. אובה. תראו איזה חמוד. וואי, מה זה? לא יודעת. נראה לי חמצות. הוא חמוד. יש תפוח. אה, תפוח. טעם תפוח. אני חייב כוס מים. אני מרגישה כאילו אנחנו כזה פותחים חבילות כמו מיכל הקטנה פותחת קופסה. נכון? הנה, מיכל הקטנה פותחת קופסה. מה זה? אומייגאד, מה יהיה פה? מה אתם אומרים? איזה צבע זה מבפנים? מה זה צבע מבפנים? ירוק. ירוק? כן, כן. איזה צבע אתה מנחש? החטיף? כן. ירוק. אם זה תפוח, זה חייב להיות ירוק. ירוק. או, צהוב. אוי, זה גומי כזה. בחיים. בחיים. וואו, זה חמוץ. אני אוהב. זה... אני חולה על כאלה. כזה שטוח כזה. שטוחים. איך את קוראת לשטוחים? גם לזה שאתה צריך. מה קשר לשטוחים? זה זה כזה כמו שטוח. יש לזה טעם של חומר ניקוי, אתם לא מרגישות? אבל שטוח זה כאילו בייגלה. לא, וואי, זה יכול להיות שאת קוראת לשטוח בשם אחר? שטוחים? שטוחים זה שטוחים כשיש כאב בטן. מה? לא. כשיש כאב בטן אוכלים שטוחים. זה הגומי הזה, השטוח? שיש לו כזה סוכרי... חמצות? קוראים לזה שטוחים? זה לא חמצותים? לא, זה הגומי. אצלי קוראים לזה שטוחים. וואי, זה מגעיל רצח. אלוהים, מדגדגות לי העיניים. במשהו אחר. באמת? כן. מאיפה? נגיד... את קוראת לקוקו כזה? קוקו בלוף? קוקו כפרה. אז יש כאלה קוראים לזה אבו עגלה. אני קורא לזה קוקו כפרה. עגבניה כפרה? קוקו כפרה. זה חייב להיות טעים. נכון. אוריאו אני רואה פה. וואו, המקל אוריאו היה לו טעם של חומר ניקוי, ממש סילית בנק בתוך הגרון שלי. לא, זה, אני לפחות אהבת על. כן, אהבתי את זה. טעים. אני אוהבת הכל, אז היא אוכלת הכל. אני מוזרה רצה. לחיים. לחיים. יא. זה מושלם. זה איזה טעים. טעים. אשפי, את סובלת? אני לא סובלת. אבל חשבתי שזה יהיה יותר טעים. הבנתי, כאילו סתם פחממה. יש הרבה! מה זה? זה לא ממתקים! מה זה? זה הטעמי אוזניים! מה, אתה אמיתי? זה מסכות בד! לא, לא, זה סתם מסכים בטעות! כמה דברים קנית שם? תראו איזה מגניב, זה של שיסיידו. זה מסכת בד, שמים את זה בכוס מים, זה מתנפח להיות מסכה. אה, מגניב! נכון? כן. לא קשור. טוב, הדבר הבא זה אכיל. זה הכי... אני לא זוכרת, זה ממתק? יש איזה דובי אוכל סושי באמצע. זה ממתק או שזה ביטי? נראה לי זה ממתק.
אני לא יודע, אני מפחד. אני לא יודע, יכול להיות שזה משהו מביוטי, ואני לא זוכרת. הפאק תוקף בסדר? אני כבר לא זוכרת מה קניתי, תנסי. זה נורא נורא חמוד, בוא נראה להם מה זה. כי זה נורא... זה נראה כמו... אוי! חטיפי אורז כאלה. כמעט שברתי את השם. אני לא... אה, זה טופי. הארדקור. אוי, זה לא טעים. אני אוהב. לא, זה too much. אני אוהב בקלאווה, זה המאכל האהוב עליי. מה קשור? קורן! זה כאילו sunflower, איך אומרים? חמנייה. חמנייה. זה הפרח האהוב עליי. היא מאוד יפה. הכי אוהב. היא גם מאוד חכמה. החמנייה? היא מאוד חכמה. מה זאת אומרת למה? כי היא פונה לשמש והיא מורידה את הראש. אה, נכון, נכון, נכון. כן. אתם לא מבינים איזה יפיים, בכבוד. את מאוד יפה. את פונה לאור. אני מרגישה שאני זו עוד שנייה מנשק אותי. אנחנו כל הזמן ככה. גם מה זה. מואב. סקנה מיכל, אם את רומר מה אני עושה? כשמיכל שאלה אותי, זה בסדר? אם גם ניסו יבוא להצטרף לנו, היא לא דמיינה מה הולך לקרות פה היום. אז מה זה? זה נראה לי כמו שוקולד כזה. זה נראה לי כמו M&M's. אני בטוח שזה סוכריות גומי. לא, אין, בצורה זה עם שוקולד בפנים. אני גם חושבת זה עם שוקולד בפנים, אבל למה יש תמונה של חמנייה אז? הם אוהבים חמניות. אבל על חמנייה יש מלא גרעינים כאלה קטנים, אולי זה בצורה של גרעינים. בואו נראה. אוי. שוקולד. מעולה. זה כמו מקום הזה. M&M. M&M. כן, אני צדקתי. אבל זה... אין. זה טמפות של גרעינים. הם העתיקו. זה עם שמן? איזה שמן? זה טעם של גרעינים. של חמנייה. כן. אוי, זה גאוני! זה נראה לי עם שמן חמנייה. זה גאוני. שזה טעם של גרעינים, כמו גרעינים שחורים שאוכלים במשחק כדורגל. נכון. זה לא נראה לי שוקולד. יש איזה טעם של גרעינים, זה עשוי עם שמן חמנייה נראה לי. אומייגאד. זה גרעין. אומייגאד. זה גרעינים! אומייגאד, זה גרעין בפנים! זה גרעינים! זה גרעינים! הנה! זה גרעינים! גרעינים מצופי שוקולד! גאונים! רגע, אני אראה לכם את זה. אתם חייבים לראות את זה. רגע, תתפקס על זה. הנה. וואו, זה נראה לי. בוא נראה שאין פה דברים מביכים בסקית. אני פילו, את מוציאה פד. בוא נסתכל. מוציאה חבייה. אוי, לא הגומי הזה. זה דומה, זה אותם רצועות. אוקיי, זה סילית בנגה הוא היה, זה רק החלונות. אוי, חמוד! אוי, זה טעים. אוי, זה חמוד ברמות! חמוד רצח. חמוד בטירוף. אבל יש איזה טעם של ענבים. של ארטיק ענבים. ארטיק ענבים. אוי, זה לא נראה משהו. כן, אני גם פחות אוהבת דברים כאלו. יואו, די, השיניים שלך. אוי, יש איזה ריח. יח, אין מצב שאני מכניס את זה לפה שלי, יש לזה ריח של גרביים. ממש. יח, יש לזה ריח של גרביים. זה נורא, אני כאילו... יש לזה ריח של קאקי. תקשיבי, אני מזיע. אני אומר לך משהו פה לא טוב. איזה מגזים. אין מצב, אין מצב. זה פשוט גומי בריח שוקולד. יח, זה בריח גרביים של הראל שחוזר מהעבודה. מה? אה. אני מביא ביס מואש לי קטן. זה לא טעים. לא, אל תאכלו את זה. זה לא טעים. אני לא, לא. זה לא, אני לא סובלת כמו מיכל. רגע, אנחנו באתגר, אנחנו באתגר, כי אני חייב לקחת ביס. כן. בטח. קרביים. לא, זה בטעם של משהו כזה מקולקל. זה נראה לי טעים. כתוב על זה באנגלית, chocolate and marshmallow. אוהב. נראה כמו פרי רושה. וואו! זה נראה כמו פלאפלים קטנים. זה ממש נראה חמוד. תראו. פלאפלים. אה, זה טעים. וואו, וואו, וואו. מה זה? זהו, זה לא חשבוני. זה חשבוני. רוצים לראות כמה עלה? יאללה. אני כאילו כל הזמן שולף דברים שלא צריך לשלוף. 422 זה? זה יקר? איסטנבול. זה מה שקניתי בדוטי פרי באיסטנבול. זה לא קשור. יואו, אשלי. מלא מלא איפור. תהיו בטוחים. מלא. וואי! מה זה? אני מוציא רק ניירות! זה חטיפים שאכלתי בדרך! זה היה הרי ברור! מה זה? לא, זה לא קורה. זה הדברים האלה שסופחים נוזלים ששמים בתוך נעליים. זה כנראה היה בתוך משהו שקניתי. לא, את קולטת שאני מוציא רק את הזבל כאילו? אנחנו לא רוצים למות היום. מה אתם אומרות? מה זה לפני שאני פותח? אני אומרת זה גומי. נכון? גומי, כן. עם פרצוף של חתול.
לא? אוקיי. לא, ניסו תמיד מגזים. לא, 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 לא. אומייגאד. ניסו קצת תיאטרלי. אני? תיאטרלי? אני לא מתאר לך לעשות את זה. לבטא, מנטה? לימון? כן, לימון. שמנו ז'וול? מל. לא, לא, יחד, זה לא קורה. בא לעשות את זה בשירותים ולעשות ככה. כן, אהבת? מיכל אוכלת הכל. אני אומר לך, וואי, אני הולך להקיע אחר כך הכל. יכול כאילו? הם ממש יפים. אני מרגיש כאילו כמו זה, כמו שרואים בים. נכון. יש אבנים כאלה בים. יש את זה גם בקיוסקים. אבל זה מפוצץ שוקולד. מה הכי אהבתם מכל מה שטעמנו? את זה. את המקלות גבינה. וואו, כן. אני הכי אהבתי את החמנייה. גם. עם הגרעינים. גם. כן, שהיה מיוחד. מה הכי לא אהבתם? וואו. את הקאקי הזה. חד וחלק. בוא נעבור להם. גרביים. התחלתי לעשות שאוט-אוטים לצופות שלי, אני בוחרת תגובה מסרטון אחרון, ואני מראה את זה, ואני כאילו יופי. אומרת כזה, מגיבה קצת לתגובה. אז את התגובה שאנחנו בחרנו היום, זה של הרליקווין גרל 1190, שבעקבות הסרטון הקודם שהעליתי על... חברויות ואיך ליצור חברויות, אז היא רשמה שם שמאז שכל החברות התחתנו, אז קצת שכחו אותה, והיה לה קצת קשה, אז שתדעי שאת לא לבד, ושאנחנו אוהבים אותך. לגמרי, קראתי את התגובה, מהממת. כולנו קראנו כאן את התגובה, וריגשת אותנו, ואנחנו מאוד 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 אוהבים אותך. אל תשכחו לבדוק גם את הערוצים של ניסו ושל מיכל, כי אנחנו כמובן נצלם גם לשם סרטונים. אוקיי, חבר'ה, שנייה לפני שאנחנו מסיימים את הסרטון, תרשמו לנו בתגובות למטה, מה החטיף שאתם הכי אוהבים מישראל. אני הכי אוהב מקופלת. מה איתך? פסק זמן. מקופלת גם, נראה לי. תרשמו לנו בתגובות. מקווים מאוד שנהנתם מהסרטון, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.